ברוכים הבאים לטקס הענקת פרסי מפעל הפיס לאומנויות ולמדעים על שם לנדאו 2015. לפני 3 שנים החלטנו לאחד את הפרסי לנדאו לאומנויות ולמדעים לטקס אחד, וראינו כי טוב, וגם אתם תראו את זה הערב. גם השנה, כבכל שנה, זכו 6 מדענים ו6 אומנים. כל אחד מהם התבקש למצוא נושא או זווית במחקר או ביצירה שאותה ירצה להציג בשתי דקות על הבמה, כדי שאנחנו נוכל להציץ לתוך העולם שלהם ולראות את הזוכים שלנו, מה מניע אותם בעבודתם. ישבנו בשקט וידענו, כי זאת השעה הכי יפה שידענו. ישבנו בשקט וידענו, כי זאת השעה הכי יפה שידענו. השעה הכי יפה שנדע. אחת מנקודות המגע בין שפה ומוח היא לקויות, לקויות בשפה, למשל לקויות תחביר. ברגע שמזהים את הליקוי הזה, אפשר לטפל בו ולשפר את איכות החיים של ילדים ומבוגרים עם ליקוי תחבירי בכל גיל. אנחנו נמצאים בכפר סבא, שנת 2010, השכונה הירוקה, רוואר, אמין, מוחמד, פוואז ועומר הם פועלי בניין. עשרות אלפי פועלים כאלה חיים בקרבנו, אנחנו לא רואים אותם, אבל הם ממש כאן, בחצר האחורית שלנו. אפריקה שלי, אפריקה, אפריקה שלי. סלוניקי 1565. הרב מאיר בנבניסטי הוא רב חשוב. בנבניסטי עורך סידור לנשים. את הסידור הזה פרסמתי כספר בהוצאת מכון בן צבי, וגם תעתקתי אותו לאותיות לטיניות ותרגמתי אותו לעברית. אני מרגיש שהמקום בו אנחנו ממוקמים בחלל מאוד מגדיר איך אנחנו זזים, ואיך החלל מאפשר לגוף שלי לחדור אליו. אני מרגיש שהרגליים שלי נטועות היטב בקרקע. וזה מרגיש נכון לגוף שלי להיות כאן. כשהקמתי את אנסמבל סולני תל אביב לפני כ-15 שנה, חלמתי ליצור כאן גוף תזמורתי קאמרי, צעיר, תוסס, רענן ונלהב, שכל נגניו וירטואוזים בעלי יכולות סולניות. הערב אספר לכם על מקור אחד מופלא לסיבים תזונתיים, והוא הפיניגריק. שמע משהו יווני כזה, נכון? אבל למעשה זה החילבה. במחקר בסיסי, בינתיים, גילינו שמתן חילבה מביא להתפתחות אוכלוסיית חיידקים ידידותית ולהטבה בהפרעות מטאבוליות אחרות. כשאנחנו מנגנים, האצבעות שלנו יוצרות גלי קול באורחים שונים, ובננו-גבישים המוליכים למחצה, שינוי גודל החלקיק יוצר פליטת אור באורך גל שונה, כלומר, בצבע שונה. זאת אומרת שאנחנו בעצם מלחינים את הצבע. כשאנחנו שומעים צלילים, אנחנו כל הזמן משתמשים במה ששמענו כדי לייצר ציפיות לדבר הבא שיקרה. ואם קורה משהו לא צפוי, אנחנו עושים עם זה משהו. אנחנו בתחום שנקרא במדעי המחשב למידה חישובית, מפתחים שיטות חישוביות וסטטיסטיות שמאפשרות גם למחשבים ללמוד מדוגמאות, באופן שיוכלו לצפות טוב יותר מה יקרה, כלומר להיות פחות מופתעים. נינו ביחד, וכל אחד בתחומו, העמדנו דור של חוקרים מצטיינים המובילים הן במדעי המוח והן את הלמידה החישובית בארץ ובעולם. תיאטרון שנוהה אחר טעם הקהל ומאתגר אותו, מהווה סכנה אסטרטגית לחוסנה של רוח האומה. אנחנו מצדיעים לכם, מודים לכם מקרב לב וגם מהראש. ערב טוב, שאו ברכה ותודה.